עכשיו בנגדור, הוא נוסע לאמריקה לפתוח כמה, אם יהיה אפשרות. מי אמר לך? מה זה מי אמר לך? אני, יש לי קשר, אני משפחה שמה. יש לך משפחה שמה? לא משפחה, אבל אני חברים טובים שלי. באמת? בטח. לינדה אימא שלו, אשתו של שי, וילדים שלה, זה ראיה. בבת שלה, ועומר בנגדור. כן, זה שהוא נפתח, כנראה חיכו, הם חיכו שהוא... בדיוק, לקחו להם זה עכשיו צ'יק צ'ק. כי הם לא ישבו שם חוקי. אני לא יודע איפה הרבה עזים עכשיו. אולי מכרו אותם לבשר או למישהו. לא נראה לי, זה עזים מיוחדות של חלב, בטח עשו מקום של... אבל זה... אני בטוח הם מכרו אותם. בטוח. מישהו אולי בקיבוץ נפט דוד, אולי זה מישהו, לא יודע, זה... זה מאוד היה עצוב. כן, בטח שזה עצוב. לינדה היא רוצה לחזור לשם, אשתו, אבל היו דרושים קטנים. אבל זה נגמר הסיפור, אין מקום לפני השם. ביי להתראות. זה, אתה יודע, מנהל קרקי ישראל, זה מאוד חזקים, זה ממזלים. אל תקשור, אם יעזבו אותך, זה יעזבו. לא, חיכו, רק חיכו, חיכו. בדיוק, חיכו זה עד שזה. כל פעם קורה לי פה איתך. תביא, בוא נהיה נגד. בסדר, תכף, אוקיי. אז קח אותו רגע החוצה, אני כבר אביא את זה. זה רגע. כן, נדע, קצת שני אותו דבר. אני רוצה לשלם, בבקשה. תודה רבה. תודה. שיהיה לך יום טוב. תודה. תפסיק, תפסיק, או תפסיק, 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 תפסיק,